המסע שלנו היום הוא להשיג את תגי הפיראט שלנו. הכינוי שלך יהיה זקן מאומה. ארג! ואתה יתד בראש! רגע אחד, ומיד פה! טוב, אני קפטן סנדי עין אחת כמובן! וואו! בסדר, פיראטים שלי! בואו ותראו לי ממה אתם עשויים! ארג! תכינו אבזמים וחרבות לתקיפה! עצרו, מלאכים, לא תתמודדו מול הפיראט זקן מרובע. היי, היי, היי. היי, ילדים, אתם מפריעים למשחק שלנו. היי! מצטערים. נראה שפינצ'רנו לכם את הכדור, חבריקו. טובי. אתם יכולים לשחק עם הכדור שלי? שככה יהיה לי טוב, ברורים! מנהל המחנה קרב בורח עם טבע מלאה שלל! אני אוהב שלל! אני אוהב לעוף! וואו, אולי מלאה בחתיכות של שמונה? היי, בואו לא נתחיל להתחשבן, זקן מרובע! האוצר הזה נועד שנבזז אותו! וואו!